הזוהר הקדוש, פרשת תרומה, דף היומי. אנחנו לומדים עמודים קל"ג עד קל"ה, אנחנו נמצאים בקל"ב. קצת אחורה, מאמר משה, אהרון ושמואל. עוד ת"ד. לשעתה, הבה דכתיב, ורוח אלוקים למשל זכריה. ואם תאמר ירמיהו, דכתיב בי, מטרם מצורך בבטן ידעתיך. ואחרנין אלא כולו לא זכו לנבואה ולכונה אלה כאהרון. דה אהרון זכה בנבואה אלה. על כל שאר כאן זכה בכהונה על כולו. עוד תף דלת. כאן חסר תחילת המאמר, והוא בזוהר חדש, סוף תרומה, דף כף זין, עוד עין זין. שאומר שם שאהרון זכה לכהונה, הוא נבואה, מה שלא זכה כהן אחר, הוא מקשה. הרי זכריה כהן ונביא היה, שנאמר עליו, אם יהרג במקדשי, במקדש השם, כהן ונביא. וזה אמר על זכריה, משמע שהוא היה כהן ונביא. וזהו שתירץ, כמו שכתוב כאן. מה לתרץ? האם היה נביא או לא היה נביא, כמו אהרון? ואומר, לשעת האבה, לזמן מסוים היה, שהנבואה הייתה לצורך שעה, לא לדורות, שכתוב, ורוח אלוקים לבשה את זכריה, וגומר, למה אתם עוברים על מצוות השם? וגומר, דיינו לצורך שעה בלבד. ואם תאמר הרי ירמיה, אולי תאמר שזה היה, גם ירמיה הוא היה כהן, והיה נביא. אז למה אתה מייחס את המציאות הזאת רק לאהרון שכתוב בו, בטרם מצורך בבטן ידעתיך. הרי שהיה כהן ונביא. איך זה מצביר שהיה כהן, בטרם מצורך בבטן ידעתיך. וכן אחרים. אם כן, אין מיוחד, לכאורה, דווקא לאהרון. הרי שכן אחרים, ולאו דווקא אהרון, הוא משיב. אלא כולם לא זכו לנבואה וכהונה כאהרון. כי אהרון זכה בנבואה עליונה על כל שאר הכהנים. וזכה בכהונה עליונה על כולם. מדוע? כי היה כהן גדול. משהו שגם הם היו, אבל לא כהנים גדולים. גם אם היו כהנים, לא כהנים גדולים. מה ההבדל? שכהן גדול, הוא משרת את השם בקודש יותר מאשר כהן אדיוט. תפי. תפי. משה זכה בנבואה ושימש בכהונה עילאה. שמואל זכה בתרוויו, מה משה וקרי בקודש הבריחו, עתיב למיד, ואוף שמואל כתיב בלא קציר חיטים היום יקרא אל השם ויתן קולות וגומר. אבל אז סליק לדרגה אלה כמשה, מה אהרון אבא משמש בכהונה לגבי קודש הבריחו, ואוף שמואל אבא משמש כמי קודש הבריחו, אבל אז סליק בשימושה אלה כאהרון. משה זכה לנבואה, ושימש בכהונה עליונה.
דיינו, בזה אני אומר מילואים. זה אמן, לפני הקמת המשכן, שהיה מקים את המשכן ומפרקו. וכן שמואל זכה בשניהם. גם בכהונה ונבואה, שנאמר בו, ויקח טלה, חלב אחד ויעלה עולה. מה משה היה קורא, והקדוש ברוך הוא ענה ומיד, אף שמואל כתוב בו, הלא קציר חיטים היום. אקרא אל השם ויתן קולות וגומר. אם כך, מראה ששמואל היה גם כמידתו של משה. אז למה תגיד שמשה היה גדול ממנו? הנה, גם הוא דיבר אל השם, גם הוא היה נביא גדול שיכול היה לדבר עם השם. אבל לא עלה למדרגה עליונה כמו משה. מה אהרון היה משמש לפני הקדוש ברוך הוא, אף שמואל היה משמש לפני הקדוש ברוך הוא, אבל לא עלה בשימוש העליון להיות כהן גדול כמו אהרון. משמע שאהרון ומשה היו גדולים יותר מכולם. אהרון בכהונה שהיה כהן גדול. ואם תגיד היו עוד כהנים גדולים, הם לא היו נביאים. ואם שהיה נביא לא היה כהן גדול. ושמואל לא גדול ממשה, אף שהיה נביא גדול ודיבר עם השם, אבל לא כמשה רבנו. לא עלה מדרגה עליונה כמו משה. לא אומר מה מדרגה עליונה, אבל כך אומר. כמובן נצטרך גם לשאול, הרי כתוב, אומרים חז"ל ששמואל היה שקול כמשה ואהרון. מהי השקילות הזאת? גם נצטרך לראות, ודאי הוא לא היה גדול מהם, אבל בכל זאת הוא אומר שקול כמשה ואהרון. נצטרך גם לברר, מי זה הבחינה הזאת שהיא שקולה בנפש האדם כמשה ואהרון? תף וו, ומילה אחיו, תלת עין ונדבו נביאה מאמנה ושמשו ביכונה, אחד משה ואחד אהרון ואחד שמואל. ויתם השמואל לא משיך ביכונה, אלא אחריו עד השמש ביכונה, ומנו, ירמיהו, לב אחי, דאגתי מן הכהנים אשר בענתות, מן הכהנים אבא, אבל לא שימש. ושמואל ביום הדעלי שימש, ומשה זימן אחד דאק עולין ונזה נימי מילואים. והדבר כך הוא, שלושה הם שהיו נביאים נאמנים ושימשו בקדושה. מי הם? אז הוא אומר, אחד משה, אחד אהרון ואחד שמואל. ואם תאמר שמואל לא המשיך בכהונה, כי היה בהתחלה עם אלי, אבל אחר כך לא המשיך שם. אבל אחר היה ששימש בכהונה, מי הוא? ירמיהו, שהיה כהן. אומר אינו כן, שכתוב מן הכהנים אשר בענתות. מן הכהנים היה? אבל זה לא הכהנים של בית המקדש, ששימשו בבית המקדש. הוא לא שימש בכהונה, שמואל בימי אלי שימש. שנאמר והנער שמואל משרת את השם לפני אלי. ומשה שימש זמן אחד, דיינו כל זמן, כל אלו זן ימי המילואים. אז אם כך, מראה שירמיהו שהיה נביא, לא שימש בכהונה. תף זין, שמואל זכה לנער, דכתיב, והנער נער. ושמואל משרת, ובגין דקמה בעי דרגה, ודאי איור כמשה ואהרון. מה דנתי לאי נער, וזכי בי, זכי בינון דרגין נעין דקיימין, באו משה ואהרון. שמואל זכה למדרגת נער. שור סוד המוחין, דה פיזוטרי. מסוד הקרובים, של פנים קטנות. דהיינו מדרגת וק, שכתוב, והנער, נער. שמואל משרת את השם וגומר, נער חגור וגומר. משום שעומד במדרגה זו,
ודאי הוא כמשה ואהרון. כמי שלוקח מדרגה, מדרגת נער וזוכה בו, זוכה באלו המדרגות העליונות שזכו בהם משה ואהרון. איך זה יכול להיות? הרי קודם אמרת לי, באות הקודמת, בתפי, שאומנם שמואל זכה בשניהם, אבל משה, הוא לא זכה כמדרגה של משה. ואף אחד לא זכה בכהונה כאהרון, אז איך הוא זכה בשניהם? הוא אמר לנו בתפי, אבל לא עלה למדרגה עליונה כמו משה. ופה הוא אומר, שאם הוא זכה בקטנות, מי שלוקח מדרגת נער וזכה בו, זוכה באלו מדרגות העליונות שזכה בהם, משה ואהרון. לכאורה, כל המאמר הזה מנותק. אני אומר לכאורה, מבניית בית המקדש, מבניית המשכן, שדיברנו במאמר הקודם. ובכל זאת יש קשר. והקשר הוא שצריך לשמש את השם במשכן הזה. נאמר בן אדם בנה לב שהוא המשכן שלו, שהוא לב ראוי, ראוי לעבוד את השם. וראינו בשיעורים הקודמים איך בונים את הלב הזה, שהוא דבר מיוחד, עם הגנות מבחוץ, עם הגנות מבפנים, עם המלכים ששומרים, עם הגדלות של השמנים וריח הליכוח. ואחרי שבנינו את הכל, אז צריך גם אדם שישמש שם. אז איך משמשים בקודש? אז הוא מביא לנו את משה אהרון, שמשה היה נביא וגדול בכהונה, שזה אהרון. משה היה גדול בנבואה, אבל והיה גם כהן. ושמואל שקול כשניהם. היה גם נביא וגם כהן, אבל היו גם אחרים כאלה. כמו שירה, ירמיה ו... ומי עוד הוא אמר? בזכריה. אז מה היה כל כך להביא את שמואל, אם היו גם אחרים כאלה? אלא מעידים עליו שהוא זכה למדרגת אפיזוטרי, שכנראה שזה מדרגת קטון דחיה, שלזה הוא מתכוון, וכל השאר היו במדרגת נשמה. אז הוא היה כשמואל, כמשה ואהרון, אבל במדרגת הקטנות שלהם. לעומת אחרים שהיו בגדלות, גם היו נביאים גדולים או כהנים גדולים, אבל במדרגת נשמה ולא במדרגת חיה. כנראה שזאת הכוונה, אבל לא מפרש במדויק. מאמר זהב, כסף ונחושת. תפחת. תפחת, קרובים אינון זהב, כמעט דו כמוה, בעניין נפקא מסיתא דזהב, ולא יתערה בו כסף, ולא גוון אחרה, ודאי הוא גוון זהב ירקרק. במשכן מתערבין גוונין, זהב הכסף למח כחדה, למבא רזה דיללה בחד. תו נחושת למבא בעדיו, ולמזל ביניו כל סיטרין. השתרחה השלימו בחולה כחדה, דכתיב זהב הכסף ונחושת. הקרובים הם זהב. כמו שעמדו, משום שיוצא מצד הזהב, שיוסוד הפחד שנהפך ליקר. ולא נתערב בהם כסף ולא גוון אחר. וזהו זהב ירקרק. שהוא זהב תחתון. דיינו הזהב בראש המלכות. שנקרא כן. יש את הזהב המבריק יותר, המאיר, שהוא הזהב שבבינה,
יש לה זהב הירקה, כשהוא הזהב התחתון יותר. במשקל מתערבים הגוונים, זהב וכסף, ללכת יחד. שכסף וזהב הם שם ימין ושמאל, והשמאל הנכללים זה בזה, חסד וגבורה. שהכסף הוא חסד והזהב הוא גבורה. שיש סוד העליון באחד. עוד יתערב עם מים נחושת. שהוא תפארת. שיהיה עם מים וללכת ביניהם בכל הצדדים. דיינו, כל גימל קווים, ימין, שמאל ואמצע. שימצא השלמות בכולם כאחד. שכתוב, זהב, חסף ונחושת. משמע שהם הולכים יחד. ומחוברים זה בזה ומשלימים זה לזה. הזהב משמאל, הכסף מימין, והנחושת באמצע. תפתת. תפתת. דבר אחר, זהב החסף, זהב להתהדר לחסף וחסף לזהב, וחולה התקליל כחדה ובדוך תחדה, בתלת גבלין להתהדר, קל יצטרך לחדוות הבלת דינה זהב, קל להצטרך לרחמי חסף, קל להצטרך לתוק פלדדינה נחושת. פירוש אחר. על זהב וכסף. זהב חזר לכסף וכסף לזהב, שקו ימין שהוא כסף נכלל בקו שמאל שהוא זהב, וכן זהב נכלל בכסף. והכל נכלל יחד ובמקום אחד. בגימל גוונים חזרו. מתי? כשנצרח לשמחה ולא לדין. הוא זהב קו שמאל. אז הוא מחלק. אומר שבגימל גוונים חזרו. ומתחיל לספר לנו עליהם, לפי הצורך. כשנצרח לשמחה ולא לדין, אז הוא זהב קו שמאל. כשנצרח לרחמים, שרחמים זה חסד, אז הוא לוקח כסף שהוא קו ימין. כשנצרח תוקף הדין כדי להכניע שמאל שיתחבר בימין, אז הוא נחושת שיתפר את קו אמצעי. כך האדם צריך לראות בנפשו. צריך לשאול את עצמו איזה סוג של עבודה אני צריך לעשות. אם אני צריך לעשות את עבודת ההתבטלות, אז אני צריך דווקא כסף. ואם אני צריך את עבודה של החיבור, אז אני אקח נחושת. לכאורה, היינו רוצים לומר שהנחושת צריכה להיות הכי גדולה, כי היא מצליחה להכניע את הדין ולהביא לקו אמצעי. אם כך, למה לא תאמר שהיא הגבוהה ביניהם? התשובה היא שהקו האמצעי מצד גודלו הוא קטן יותר. למרות שהוא חשוב יותר, אבל הוא קטן יותר. כך גם, לא פעם אנחנו רואים שבחיבור אנחנו מקבלים יותר קטנות, אבל זה דבר יותר אמיתי. בכלל, השילוב הזה הוא שילוב חשוב, שיהיה לנו גם את העבודה, שבה אנחנו יכולים ללכת יחד גם אם זה מדרגה יותר קטנה, בהרגשה, מהגדלות הפרטית של כל אחד. כי הזהב והכסף שמייצגים בית צורות נבדלות, הם לא יכולות לתת גדלות אמיתית למדרגה כשהן עומדות לבד. כל אחד ימשוך רק למקום שלו. לא שאמונה זה לא טוב, שזה ימין. אבל אם אדם אומר, אני מסתפק במועד, הכל טוב לי, ברוך השם, איך הוא יתקדם בחיים? לאן הוא יגיע? אבל למה לא? אם אני אגיד שכל מה שנתן לי הבורא זה טוב,
אז אם תשאל, אני אשמח, אבל הוא רוצה שאני אשמח. יכול להיות שתהיה בשמח, אבל לא תהיה בתענוג. אתה צריך להגיע לכך שגם הרצון לקבל שלך שותף. ואז אתה מעורר קו שמאל כדי להתקדם. אבל אתה לכאורה צריך לוותר על הימין. אז אדם יכול להישאר בבינוניות כזאת ולומר, הכל טוב לי, ברוך השם, לא רוצה יותר כלום. אז מה יזיז אותו? צד שני, אם הוא בתנועה וזז וכל הזמן רוצה להתקדם קדימה, אז הוא לא שמח, כי הוא אף פעם לא נמצא במקום. כי כל מה שיש לו זה לא טוב, כי הוא רוצה יותר. מה יעשה? ייקח לחושת. ילמד לשלב ביניהם. הוא אומר, אבל בן אדם לא יכול לתפוס בית הפכים בנושא אחד. איך מצד אחד הוא יגיד, אני רוצה להתקדם, מצד שני, אני רוצה להישאר במקום. והכל טוב לי פה. אם הכל טוב לך, לאן תרצה להתקדם? ואם תרצה להתקדם, אז לא טוב לך. תשובה. הקדוש ברוך הוא נתן לנו זמן. אומר בעל הסולם, רוב היום בקו ימין צריך להיות בשמחה, באמונה. אבל צריך את הזמנים המיוחדים, חצי שעה ביום, בגרת אחת שעה ביום. יש מקומות שכותב בקריאת שמה, שעל המיטה. אבל כל אדם צריך לעשות לעצמו חשבון, תמיד, שאני רוצה להתקדם, אבל לא כל היום. אלא רק ברגעים מסוימים. אולי צריך חלוק מיוחד בשביל זה. אבל רוב היום צריך להיות באמונה. מי שאין לו קו שמאל בכלל לא יכול להתקדם. צריך ביקורת גם. כאשר נצליח לשלב אותם יחד, אז בהתחלה זה יהיה בקטנות. לאחר מכן בגדלות. המציאות של הזמן מאפשרת לנו לפעול פעם זה ופעם זה. כי באמת אין את הזמן הזה, אבל יש לנו הרגשה של הזמן. אז יש לנו את יכולת להתנתק, פעם לפעול כך ופעם לפעול אחרת. פעם בהתבטלות מוחלטת, ופעם בראיית כל הפרטים. פעם בהכללה, ופעם בראיית נקודות פרטיות, בהפרטה. אז מה צריך להכליל או להפריט? שאלה מעניינת. צריך את שניהם כנראה. איך עושים את זה? איך משלבים? מה אני מרוויח מהביקורת לצורך התקדמות? מה אני מרוויח? או איך אני מרוויח את המקומות האלה שאני... מקומות שאני זוכה בהם, לא יודע, לתקן, או איך הם נראים בדיוק, ואיך זה מצטרף? כי אני לא רואה את זה באופן רגיל. אפשר תשובה פשוטה ואפשר תשובה יותר עמוקה. תשובה פשוטה, שאם אתה עושה ביקורת על מצבך, אז אתה רואה לאן אתה מתקדם, כי יש מטרה שלה אתה רוצה להשיג, וזה מייצר בך אמביציה להתקדמות. תשובה קצת יותר עמוקה. כל פעם כשאתה אכפת לך מהשכינה, אכפת לך מהכלל ואתה פועל לכלל, אז כשמגיע הכלל אתה זוכה לראות אותו וזוכה לזכות בו. כי מי שלא מצטער על חורבן ירושלים, איך, כשהיא תיבנה, איך הוא יזכה לשמוח בבניינה. לכן הצער מהווה כלי, הביקורת מהווה כלי ואפשרות לקבל אחר כך את הימין בתוך אותו מסגרת של כלי, בתוך אותו מסגרת של רצון והשתוקקות. התשובה השנייה הייתה שאם אתה פועל למען הכלל, כי זה התפקיד, יש לך תפקיד כזה, גם אם השמאל יפעול למען הכלל, אז הכלל אחר כך מחזיר לך כוח. כוח, אהבה, שמחה. כן, אדיר. אם אפשר לחזור רק על העניין של מה זה כוח ההכללה וההפרטה, מה השורש של זה? הוא לא אומר פה, אבל זה חוכמה ובינה. שמשם מתחילות ההכללות וההפרטות, כמו שראינו בבחינת א', שאור והכלי באו כאחד, שכל מוכלול כאחד. ובינה, שהתפקיד שלה זה לראות פרטים פרטים. והפרטים האלה לכאורה מנוגדים לאמת. כי אם רואים פרטים פרטים, אז כמו שבדור אנוש
הוא מלמד לאנוש בינה. התחילו לראות את הכוחות של הכוכבים, כוחות של איתני הטבע שהם נפרדים מהבורא. ובזה הם רואים את הפרטים. הבינה נותנת אפשרות לראות את הפרטים, בחוכמה את ההכללה. אני לא יכול לעשות הכללה או לתפוס את ההכללה בלי הפרטים, כי אני תופס את הכלל דרך הפרטים. אבל אסור לי להגיד שהפרטים הם חשובים לי כשעצמם, אבל בלעדיהם אני לא יכול. צריכים לי לבוא לדבר הממזג ביניהם. יש בכל אחד מהם גם תכונות מיוחדות. יש צורות שונות של הכללה וצורות שונות של הפרטה. תפיות. תפיות. ועל דה הסתכל משה בעובדה דנחש הנחושת. דכתיב היעס משה נחש נחושת, והווה ידע אתר דיתוך הדזהב ארבעו נחושת. ואין דנחש כדישן הדילאו, ואתרה הווה ידע. דאקות שבריך הוא לא אמר לאלה עשה לך שרף. והוא עתה ועבד נחש נחושת. דכתיב היעס משה נחש נחושת. מה איתה, מה? ועל זה הסתכל משה במעשה נחש הנחושת, שכתוב ויעש משה נחש נחושת. והיה יודע המקום של התוך של היתוך הזהב, דיינו הכנעת קו שמאל לימין, שזה נקרא היתוך הזהב. על ידי דינים של נחושת ההוא, שהוא קו אמצעי. אז איך מכנים את השמאל? על ידי נחושת. משום שהנחש הוא לשון נחושת, והיה יודע מקומו, שהרי הקדוש ברוך הוא לא אמר לו, אלא עשה לך שרף. והוא בא ועשה נחש נחושת, שכתוב ויעש משה נחש נחושת, שואל, מהו הטעם? מה ראה משה לעשות נחש נחושת? כשהקדוש ברוך הוא אמר לו, עשה לך שרף. יש בזה גם משהו שאולי מתנגד לאמת, אולי אני אומר, מתנגד לאמת. הקדוש ברוך הוא אמר לך לעשות שרף. מה אתה הולך לעשות נחש נחושת? איך הוא יכול להוסיף? הרי כתוב לא תוסיף ולא תגרע. אז איך הוא יכול להוסיף כאן על דברי השם? אז אולי זו הפעולה שהתחתון צריך להיות מאותגר אליה. לעשות מצידו את ההכללה הזאת בין החש הנחושת. אז הוא שואל, מה אתה? למה הוא עושה נחש נחושת? אם הבורא אמר לו לעשות שרף, אז הוא משיב לנו באות תף יוד א'. כן, יוכל. בעל הסמל פה מתכוון כשהוא כותב... לא הבנתי, סליחה, עוד פעם. למה מתכוון פה המאמר שהוא כותב נחש נחושת? אם אני מבין נכון, אז נחש הוא מייצג את הקו שמאל. ונחושת, פה אנחנו לומדים שזה קו אמצעי. אז מה זה נחש נחושת? נחושת הוא קו אמצעי, ונחש צריך לבוא כנגד הקליפה הזאת של הנחש. משתמשים עם כוח הנחש נגד הנחש. ולכן זה נקרא נחש נחושת, שמשתמשים נגד הנחש, נגד הדין הזה של הנפרדות, שניסה לייצר הנחש, עם הנחושת שהוא הקו, הוא הכוח של התיקון של הנחש, שהצלחנו להביא את הזהב והכסף למיזוג. אפשר אולי דוגמה רב, איך אני משתמש בכוח של הנחש נגד הנחש? אני רעב ואני אוכל עם חברים. אני סקרן ואני לומד עם חברים. אני רוצה להתפלל להשם, אבל אני עושה את זה במניין. אוקיי. כן, אומר.
מה זה שרף, הרב? מלאך. מה, למה, מה הכוונה שלעשה לך שרף? כוח. כוח שאיתו אתה תעבוד. בן אדם אומר, אין לי כוח. אין לי כוח, מה אני עושה? הוא אומר, תעשה כוח. מה הוא עשה? הוא עשה לך שחושת. מה יעשה אדם שאין לו כוח? אבל מה זה, איזה סוג של כוח? כוח זה דבר מאוד כללי. כוח שצריך להתגבר על אותה מגיפה שהייתה. על אותו כוח שהגוף שולט והשמאל שולט. אז הוא רואה שהשמאל שולט בעולם. שכוח הגוף שולט שיש מגיפה. אז הוא אומר, אני צריך לעשות משהו. הוא אומר, תעשה לך כוח. בוכה להשם. הרבה פעמים אנחנו מרגישים ככה. אם היה לי כוח לעשות, הייתי עושה המון, אין לי כוח, אין לי כוח, אני כבר... מה אמרו לו? תעשה לך כוח. מה, לא השם נותן את זה אוטומטית, בקופסה, ככה הולכים למכולת, קונים כוח? אומר, לא, אין לי כזה. גם את זה אתה צריך לעשות. תף יוד א'. תף יוד א'. אלא אתה רב הידע, ועיקר הדמילת האבה, דעה בקדמת הכתיב, ושלח השם בעם את הנחשים השרפים. וכתיב נחש שרף, יקרא דילו הנחש יהיו. וגיד משה רב הידע יקרא בשורשה ויסודה מהו אתר, עבד נחש והסתמיך עלי. מה היא טעמה? וגיד ישראל חטוי ולישניון, לכתיב וידבר עם באלוהים ומשה, ועל דעה וישלח השם בעם את הנחשים השרפים. הוא משיב אל המקום, היה יודע שהוא עיקר הדבר. כי מתחילה כתוב, וישלח השם בעם את הנחשים השרפים, שהם גם סוג של כוח. וכתוב, נחש שרף. משום שהשור שלהם היה נחש הקדמוני. ומשום שמשה היה יודע העיקר והשורש והיסוד ממקום ההוא, עשה נחש ושמח עליו. מה הוא אתה? איך הוא יכול לסמוך על הכוח הזה של הנחש? משום שישראל חטאו בלשונם. כמו הנחש, שכתוב וידבר העם באלוקים ובמשה. ועל כן משלח השם בעם את הנחשים והשרפים. אז משה ראה שצריך להילחם כמו עם התחלת, שנלחמת בדין על ידי הדין. ואז היא מביאה לרפואה לעולם. על ידי כך שמוכנים לקבל על עצמנו עונש. שאדם כשמקבל תורה, למדנו חייב לקבל שני דברים. גם את העשייה, נעשה ונשמע, וגם את העונש במידה הוא לא יעשה, דיינו את התיקון. אבל אם בן אדם לא רוצה לקבל תיקון, הוא אומר לו, אני אעשה, ואם הוא לא עושה, ורואה שאין לו את האפשרויות לעשות, הוא חייב לקבל לעצמו תיקון. וזו הצורה של להילחם, הוא אומר, עם הדין בדין. להסכים לקבל עונש. להסכים לקבל את התיקון. בהתחלה אנשים מוכנים לקבל תיקונים. כשהם להוטים, ללכת בדרך השם, כשמתחילים בתשובה, הם להוטים רק לראות מה אני לא צריך לעשות. ואם עשיתי משהו לא בסדר, אני רוצה לתקן את זה. אבל אם כבר לא להוטים לנקודה הנפשית, לא רוצים לקבל תיקון. אומרים, לא, אני אעשה, אני אהיה בסדר. מבפנים אני בסדר, אני... ואתה צריך להסכים לקבל תיקון. זה מראה לאמיתיות. וזה מביא את זה לרפואה. לכן זה שהוא שולח השם בא את הנחשים והשרפים, זה כוח שמתקן
מה שעשה משה כנגד הנחשים והשרפים, והם הסכימו לקבל את זה. בעצם משה אומר לו, אני מוכן לקבל את הדין. וזה שאני מוכן לתקן את הדין, נהיה בזה חסד גדול מאוד, נהיה תיקון, נהיה רפואה לעולם. בעצם זה בא כנגד מגפה. ומה המגפה הגדולה? משה לא עז הלילה בתר יקרה, ועבד נחש נחושת. באו גב נעד יצטריך לדעת רי נחושת יהיו. וקודש הבריך הוא לה, אמר לי, מה היא תביד? ומשה הסתכל ועבד למנחושת. כמעט יצטריך להתרי, מן אלן, נכתיב, היעס משה נחש נחושת וישימיו על הנס. מה יהיה לנס? על ההוא רשימו דיו לאלה. ומשה לא הלך אחר השורש, שהוא הנחש הקדמוני, אלה. לא הלך אלה אחר השורש, שהוא הנחש. משה לא הלך אחר השורש, אלה שהוא הנחש. ועשה נחש נחושת באופן זה שצריך לו. כי מקום ההוא נחושת. כי מקומו הוא נחושת. והקדוש ברוך הוא לא אמר לו ממה שיעשה. משה הסתכל ועשה אותו מנחושת. כמו שצריך למקומו. מעין לנו זה שכתוב ויעץ משה נחש נחושת. וישימהו על הנס. שואל, מהו על הנס? היינו על הרשימה, ההוא שהוא למעלה. שהוא הדינים של הקו האמצעי, ששם המקום שלה. שם את זה על נס, צריך לומר, שהוא שם את זה על בחינת קו אמצעי. קו אמצעי שהוא תיקון על הבסיס הזה, שם משה רבנו את התיקון. על בסיס שהוא רוצה להביא את הדין לקו אמצעי. לכן נלחם בו בדין. תפשוט ג' תפשוט ג' ואת הנינן, וכל אתר עין נחש, אז לבתר רז עד אשת חיל. והיה אשת זנונים, להתקנה גרמה כי גם נדילה בלה יחילת. אשת חיל, האור רשימו ועד דילה, יהיו עתי, ואח יתחזי לה. אשת זנונים, האור רשימה ועד דילה יהיו, כי האור גב נעד יצטריך, ולה יתקן לבי אחי, ועד דילה עקוף, עד דילה, התקנה בתיקונה דעת ה', כגבנה דקופה אצל בני נשה. דאז לבטר בני נשה, ולה יתקן למבד אחי, כגבנה דעבד משה ההוא נחש. הלאו רשימו דתחזה לי, את הדיר יתקן להבשה, ועליך בדם, והתארך מגינתה דעדן, דאב האתר דיורה, כגבנה דיורה דילאלה. והרי למדנו, בכל מקום, הולך נחש הזה אחר, אשת חיל. מה יש לו מהאשת חיל? שהיא המלכות. למה הוא רוצה את המלכות? כי הוא רוצה לקחת ממנה את האור, כי בה נמצאת הקדושה. ויש את זנונים, שהיא הקליפה, רוצה להתקין את עצמה, או להראות לפחות את עצמה מתוקנת, כמו אשת חיל. כי אין אשת חיל. היא רוצה להראות שהיא בסדר, והיא מסורה, והיא טובה, והיא נותנת את האור, ואינה יכולה. אשת חיל, הרשימה והאות שלה הוא אות ה', וכך ראוי להיות לה. אשת זנונים, הרשימה והאות שלה היא צריכה להיות כאין זה, אות ה', אבל לא נתקנה להיות כך. ואות שלה הוא קוף. ורגלה יורדות מוות. כי האות שלה נתקנה בתיקון של אות ה', כמו הקוף אצל בני אדם, שהולך אחר בני אדם להידמות להם, ואינו מתוקן לעשות זה. כן זה עשה משה נחש ההוא, על הרשימה היא שראוי לו, ותמיד יתקן להרע. ועליו חטא אדם ונגרש מגן עדן, שהיה שם מקום דירתו, כן מדור של מעלה. יוצא
שצריך להילחם עם הקליפה שדומה לקדושה. והשקר הגדול שעקוף בא ואומר, תניה היי, אני השכינה הקדושה. ובראש לפעמים היא נראית אותו דבר, ובגוף לפעמים היא נראית אותו דבר, אבל רגליה, במיוחד הרגל השמאלית שלה, יורדת לקליפה ויונקת מהקליפה. יונקת מהמקום של נפרדות. לא מהמקום של היחד, לא מהמקום של קדושה, כמו ההי. צריך לומר, שהיא נתפסת, דווקא בהי התחתונה, וההי הזאת של המלכות יכולה או להידבק בהי העליונה, ואז היא זוכה לכוח הבורא שבנברא, או להי התחתונה, או לקליפות הטמאות, ואז היא מורידה רגל למטה, לקוף, לקליפות. לכן תמיד צריך האדם לראות למה הוא מתחבר. האם לאשת זנונים, שכל מה שהוא רוצה זה לזון ולפרנס את עצמו ולזכות להנעת הרגע, או שרוצה להיות שליבו יהיה בבחינת אשת חיל. שאלה ראשונה, מה מיוחד במשה? אהרון ושמואל, ובמה הם שונים מנביאים וכהנים אחרים? הראה את הייחוד של כל אחד. שאלה שנייה, כיצד במשכן אפשרי שזהב וכסף שהם מנוגדים בטבעם זה לזה כגבורה וחסד ישו במשכן יחדיו? מה הוא המחבר ביניהם? וכיצד זה קשור לשמואל? באיזה מקרים משתמשים בזהב? באיזה מקרים בכסף? ובאיזה מקרים בנחושת? שאלה רביעית, מה ראה משה לעשות נחש נחושת? כאשר הקדוש ברוך הוא לא אמר לו, אלא עשה לך שרף. כיצד מנסה הקליפה הנקראת אשת זנונים, תודה רבה אלה, לרמות ולתפוס את מקום הגבירה? הווה דוגמה מעצמך. עד כאן היום, תודה רבה.